Viva su mater! Iasita mater, mater. Viva su mat! Ma! ישר לצליל האחרון. Viva su mater! ישר לצליל האחרון, תחשוב מה הצליל האחרון. Viva su mater! Mater! Viva su מטל! כן? זהו, בדיוק. ויברסור מטל! לא, לא. ויברסור מט... מה? ויברסור מטל! זהו, בדיוק, בדיוק. שמעתי את ההתחלה כאילו, חביב, את הכל. Sur. Sur. Vivre sur la terre. Ma terre. Ah, ma. ניסיון, זה היה נכון. לראות, תן לשמוע את זה.